היי, אני אלה, ויש לי את הכלבה הכי פרוותית וחמודה בעולם. קוראים לה ליצ'י, והיא החברה הכי טובה שלי. ביחד אנחנו מבלות בעולם הדמיוני שלי. אני אוהבת לדמיין שאנחנו בחוף הים. אני מדמיינת שיש לנו ארמון גדול עם המון אוכל. ולכל אחת יש כיסא גדול מזהב ויפה. טסנו לחלל, ראינו כוכבים ופתאום טס לו חייזר. ואי אפשר לשכוח את הפארק שעשועים. ליצ'י אפילו ניסתה לאכול לי את השערות סבתא. ויום טסלה ברחה עם משקפי השמש. אני אוהבת להשפריץ עליה מים ולראות אותה משקשקת בפרווה. ואני מאוד אוהבת לרוץ אחריה בחצר ולשחק איתה. אבל אחרי כל הדמיונות והחוויות שלנו, אני אוהבת להיות איתה בבית, לחבק אותה ולנשק אותה. ליצ'י, אני הכי אוהבת אותך בעולם.